זה מתחיל? התחלנו? שלום. אהלן מור. אהלן מור, מה קורה? אנחנו רוצים לאחל לך פה המון מזל טוב. פה ממקסיקו, מקסיקו. מקסיקו. סתם, חל ברצינות מותק, שיהיה לך המון מזל טוב. המון מזל טוב. עד 120. עד 120. מגיל 23 עד עכשיו, עד 120. בויה. 22 בויה. מגיל 22 עד עכשיו, שיהיה לך המון, באמת מלא שנים מאושרות. חויה. שיהיה לך 22 חויה. שנה. 23. 22 בויה. 23 בויה. עזוב, בוא נהיה מדעים. מדעים. בוא נספור. 1. 22. בואו אנחנו צוחקים, אנחנו 9 ב-22. אנחנו סתם עושים פה הלצות. בויה. תראי איזה חבר חמודה שלך, עשה לך סרט, השקיע בך, ממקסיקו. ממקסיקו. עבד על זה חודשיים, לפחות. אלעד פה איתנו. אלעד, תגיד שלום. בא לפה וכל ויסית אהבה, אותנו. כל אהבה. כל אהבה. שצריך בלימודים, באהבה, באהבה. בחברים, חברים. משפחה, Friends. וילדים בקרוב. בחתונה! חתונה. רגע. רגע, זה ארוך מדי, אבל לא נורא. זה ארוך ממש, לא ישלח. אנחנו במקסיקו, עד שזה מגיע וזה, זה בסדר? אנחנו החברים, ושיהיה לך אחלה מזל טוב, אנחנו אוהבים אותך. אושר בושר ו... סוורטה. סוורטה, סוורטה. תחבי, זה לא ישלח.